אחר הצהריים טובים. אני גאה מאוד וגם נרגשת להציג את פרופסור יהודה באואר. נדמה כי אולי לא צריכה הצגה דמות כמו כה ידועה ומוכרת כפרופסור באואר, ובכל זאת לכל מי שמעניין בביוגרפיה הכה עשירה, נדמה כי אף פעם אי אפשר יהיה להציג את הכל ולהקיף את כל ההישגים. אנסה רק בקצרה. פרופסור באואר הוא פרופסור אמריטוס במכון ליהדות זמננו באוניברסיטה העברית, מתמחה בחקר השואה, חבר האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים משנת 2000, חתן פרס ישראל לשנת 1998 ויקיר העיר ירושלים לשנת 2008. מעניין הוא שדרכו האקדמית בראשיתה משולבת הייתה עם שנות המאבק להקמת המדינה והשנים הראשונות להקמתה של מדינת ישראל העצמאית. את לימודיו האקדמיים בחו"ל הפסיק כדי לחזור לארץ ולקחת חלק פעיל במלחמת העצמאות, ועם סיומה ובחלוף השנים סיים גם את לימודיו, ועבודת הדוקטורט שלו משקפת גם את המחקר וגם את ההתנסויות האישיות, והיא עסקה בתנועת הפלמ"ח בין השנים 1939-45. כבר בראשית שנות ה-60 העביר פרופסור באואר את תחום מחקרו לחקר השואה כחלק מהמכון ליהדות זמננו, ומאוחר יותר כראש המדור לחקר השואה הפך פרופסור באואר למומחה בעל שם עולמי לחקר אנטישמיות ושואה. בשנת 1982 ייסד את המרכז הבינלאומי לחקר האנטישמיות באוניברסיטה העברית ועמד בראש גוף זה עד לשנת 1995. בין השנים 1995 לשנת 2000 עמד בראש המכון הבינלאומי לחקר השואה במוסד יד ושם. בעשרות ספריו ובמאות מאמריו ביסס פרופסור באואר את התובנה כי השואה היא בראש ובראשונה תוצאה של האידיאולוגיה הנאצית, ושאר הגורמים הפוליטיים, החברתיים והכלכליים חשובים הם אך משניים לאידיאולוגיה. מאז שנת 2000 עומד פרופסור באואר על הקשר שבין השואה לג'נוסיידים אחרים. לדידו יש לחקור כל מקרה של ג'נוסייד לעומק ובנפרד לצד מחקר הבוחן את השונה והדומה בין המקרים. לאורך השנים ספג פרופסור באואר ביקורת לא מועטה, את טען כי השואה היא המקרה הקיצוני ביותר של רצח עם שידוע לנו עד כה, אך בה בעת יש לו מאפיינים דומים למקרי רצח עם אחרים. ובכך למעשה ביסס פרופסור באואר את הטענה בה דובקים גם רבים מהחוקרים הנוכחים כאן היום, ובראשם פרופסור יאיר אורון ושאר החוקרים השותפים במחקר ובכתיבת הקורס, כי השואה יש לה אלמנטים ייחודיים, אבל הייחודיות פירושה שמקרה מקביל אינו יכול לשנות, ואילו הדברים שהם דברים דומים אם כי לא זהים חזרו ולמעשה מתרחשים גם ברגעים אלו. בשנים האחרונות כתב פרופסור באואר על ג'נוסייד גם של עמים אחרים, ובכלל זה על הארמנים הצוענים, ולאחרונה גם על רצח העם בדארפור. פרופסור יאיר אורון בדברי הפתיחה לכנס זה עמד על הבמה ובאומץ רב אמר, גם אני בנסיבות מסוימות יכול להיות רוצח המונים. דברים אלה מתחברים לטענותיו של פרופסור באואר כי היכולת לרצוח קבוצות אנושיות שלמות היא יכולת התבואה בבני האדם שבאה לידי ביטוי לאורך כל ההיסטוריה, אבל למזלנו יש לאדם גם נטייה הפוכה, והיא זו המבינה לניסיונות של מניעה והצלה. נדמה לי כי ההתחברות לסיפה של הדברים שאנו בני האדם יכולים לשרוד רק באמצעות שיתוף הפעולה ובהתפתחות רגשות של אהדה, אהבה והקרבה, נוטעים תקווה לשינוי בקרב רבים מהחוקרים בעולם וגם בקרב רבים מהנוכחים כאן. ועוד רגע לפני שאני מעבירה את השרביט, מכל העמותות והארגונים שפרופסור באואר הקים או שותף, רציתי לציין במיוחד את הקבוצה של The Genocide Prevention Advisory Network, שהיא קבוצה בינלאומית של אקדמאים המנסים לפתח כלים לחיזוי ולמניעה של רצח עם. חברי הקבוצה, כל אחד מומחה בתחום ובאזור אחר, עוקבים בדאגה, הייתי אומרת, אחרי אזורים שונים בעולם בהם מתגלעים סכסוכים אלימים, ובוחנים
על פי רשימה של פרמטרים ברורים מה קורה שם, ומנסים לחזות מה עשוי לקרות. מעניין וחשוב הרצון והיכולת לקחת תובנות מדעיות ולהובילם לתחום החברתי-פוליטי. ובנימה אישית, השינוי שחל בפרופסור באואר ושאותו הוא מוביל, משמש כנר לרגלי ולרגלי אחרים אשר שדות המחקר שלהם נטועים עמוק ביבשת אפריקה, ואשר מבקשים להביא לציבור הישראלי והעולמי את מה שקורה שם. לא פעם אני מוצאת את עצמי במהלך הרצאה על דרפור, או להבדיל על קניה או על קונגו, צריכה להתגונן שאני אולי רומזת על אחריות גלובלית ועל הסכנה התמונה בעצימת עיניים. אז כחברת הוועדה המארגנת של כנס זה, אני רוצה להודות לך מקרב לב על שהסכמת לכבד אותנו בהרצאתך ולחזק את הכיוון של למידה השוואתית לצד המחקר הייחודי. פרופסור באואר, בבקשה. תודה רבה. בעצם זאת ההרצאה שלי, מה ששמעתם, אז אפשר ללכת הביתה. אלטרנטיבית, אתם תשבו פה איזה 3-4 שעות כדי אני אסביר, כדי להסביר את כל זה. אחר שלא זה בא בחשבון ולא זה, אז אני אעשה פשרה רקובה ואני אצמצם את הדברים למינימום הזמן שניתן לי. מי אנחנו בעצם? אנחנו יונקים טורפים, חוץ מכמה צמחונים פה, אז כל האחרים טורפים בשר ודגים. כיום כבר ברעננה אין ממוטות שהולכות ברחוב ואפשר לצוד אותם, במקום זה הולכים לסופרמרקט ולוקחים את הבשר ואת הדגים מן המדפים. אבל אנחנו ממשיכים להיות ציידים כמו שהיינו קודם, אנחנו מגדלים את החיות שאנחנו רוצחים אותם כדי לאכול את בשרם. אנחנו גם טורפים טריטוריאלי, כי אנחנו זקוקים לטריטוריה אמיתית או וירטואלית שבה אנחנו יכולים לבצע את הדברים ההכרחיים לקיומנו. עכשיו, אנחנו לא רק טורפים, כמו דובים למשל, אנחנו גם אוכלים כל מיני דברים אחרים, פירות ושל אדמה, של שיחים, של עצים. אנחנו גם אוכלי עשב, כמו בקר, כי העשב הירוק הזה שהופך לצהוב וגדלים עליו כל מיני דברים קטנים שאחר כך תוכנים את זה ועושים מזה קמח ומזה מכינים לחם. בחלקים אחרים של העולם אז משתמשים בדברים מקבילים, לא בדיוק בחיטה או בגרעינים וכן הלאה, אלא בטירס וכו' וכו'. בקיצור, אנחנו אוכלי עשב. אבל כל זה אי אפשר לעשות לבד. ליד רעננה לא ידוע לי על יער. אבל אני גר בירושלים, ושם יש, תאמינו או לא, יער. עכשיו, אם אתם תלכו בירושלים ליער ותחליטו, אני אוניברסליסט, אני לא שייך לשום קבוצה, לא אתנית, לא לאומית, לא, שום דבר, אני לבד. אז תחזיקו מעמד ביער אולי שבוע, אולי שבועיים, עד שיבוא איש של מס הכנסה ויגיד, תתן לי מס הכנסה, ואז תדעו שאתם חלק מעדר, רוצים או לא רוצים. אנחנו חיות עדר. שמעתי הבוקר דברים מעניינים מאוד על מוסר. בהקשר למניעת ג'נוסייד, מניעת רצח עם. מה זה מוסר? מוסר זאת תבנית אנושית, חברתית, פונקציונלית, שבלעדיה חברה, כלומר עדר, כלומר חברה, לא יכולים להתקיים. אם כל אחד ירצח כל אחד אחר וזה יהיה מותר, אז אין חברה. אם כל אחד יגנוב מהשני, אין חברה. ויש מקומות
שזה מותר, ואז באמת החברה נהרסת, היא לא קיימת יותר. האם פירוש הדבר הוא שאין מוסר אבסולוטי? כן ולא. כן ולא. אבסולוטי מבחינה זו שכל עוד ישנה חברה אנושית, ההכרח האבסולוטי הוא שיהיה מוסר, כזה או אחר, על פי תנאי החברה. יחסית משום שיש מימד של זמן. אל תחשבו, אני אגיע מיד לעניין רצח עם של היום. מה זה זמן? זה גם כן המצאה אנושית הרי, כן? אין זמן אובייקטיבי בטבע, אין דבר כך. אבל אם אנחנו לוקחים את הזמן שאנחנו המצאנו אותו, אז כדור הארץ קיים 4.5 ביליון שנה, לא נריב על 100 מיליון לכאן או לכאן, וזה לקח קצת זמן, איזה כמה ביליונים, כן? עד שהופיעו הדינוזאורים. אני צר לי להגיד לכם שהיום אין יותר דינוזאורים. חוץ מבכל מיני מוזיאונים. וכך יקרה גם למין האנושי. המין האנושי קיים סך הכל 200,000 שנה מקסימום. כלום. בהשוואה ל4.5 ביליון שנה, בהשוואה לכל העידנים, כן, שעברו לפני זה. כלום. בתוך ה200,000 שנה, נאמר, 10,000 שנים האחרונות, זה התפתחות התרבות, עם מרחאות כפולות, בלי מרחאות כפולות, איך שאתם רוצים. ועוד אין יהודים, רבותיי, לא הופיעו, מה לעשות? מתי הם מופיעים בני ישראל, שזה לא יהודים, זה עדיין בני ישראל? מתישהו במאה ה-13 לפני הספירה. ואז לקח להם כמה מאות שנים טובות, עד שהם כתבו דברים פנטסטיים. ספרות נפלאה. היא לא משקפת לגבי המאות שלפני המצאת הכתב את מה שבאמת קרה. היא מייצגת את האגדות שהפכו לעובדה. יציאת מצרים, רבותיי, צר לי להודיע לכם שלא היה דבר כזה. אז מה זה חשוב? האגדה הפכה לעובדה. עובדה בעלת השפעה אדירה. על כל העולם. עכשיו, בתוך כל העסק הזה, אני צריך להגיד עוד דבר, שמתישהו המין האנושי ייעלם, כמו שנעלמו דינוזאורים, כמו שנעלמו דברים אחרים, כי הדבר הקובע ביקום זה המוות. כל דבר חותר למוות. כל דבר נהרס. הכל. כל דבר נולד כדי למות. וכאשר המין האנושי ייעלם, אז ייעלמו איתו המוסר והאלים שלו, והאמונות שלו, וההישגים שלו, והכישלונות שלו, והחטאים שלו, וההבנות שלו, הכל ייעלם. אנחנו יושבים פה כדי שהרגע הזה יגיע מה שיותר מאוחר. זאת המגמה. כי כמו כל יצור חי, אנחנו רוצים אינדיבידואלית וקולקטיבית לחיות מה שיותר. אבל חיים משמעותיים, חלק מאיתנו לפחות, חיים משמעותיים פירוש הדבר בלי רצח המוני. בלי סכנה לכל האנושות, בלי סכנה לכל חלק מן האנושות הזאת, ואנחנו חלק מן האנושות הזאת. עכשיו, אנחנו דנים, ושמעתי הבוקר כמה דברים, בעיקר של חברי ישראל צ'רני, שאני לגמרי מסכים, ואנחנו מבזבזים זמן על הגדרות. של מושגים, רצח עם למשל. הלו, זאת היא הפשטה ממציאות, נכון? אנחנו משתמשים במושגים האלה כבקביים
כדי לסייע לנו ללכת קצת. אבל המושגים האלה הם בעצם המצאות, הפשטות ממציאות שהיא תמיד הרבה יותר מסובכת מאשר המושגים שאנחנו ממציאים. ואז אנחנו מנסים לדחוף את המציאות לתוך המושגים במקום להתאים את המושגים למציאות. זה אנחנו עושים באופן כללי. שימו לב איזה שטויות אנחנו מדברים, כולנו. אנחנו מדברים מניעת רצח עם על ידי הקהילייה הבינלאומית. יש דבר כזה? אין דבר כזה. יש קהילייה. סליחה, יש בינלאומית, קהילייה אין. מה זה אומות מאוחדות? יש אומות, הן מאוחדות? יש איחוד אירופי, אירופי כן. איחוד? כמון. יש איחוד אפריקני, אפריקני בהחלט. איחוד? כאשר אנחנו מדברים על האום, המוסד היחיד שיכול באמת לעשות דבר מה כדי למנוע רצח עם, זה מועצת הביטחון. מועצה יש. ביטחון? אל תצחיקו אותי. אנחנו מכסים על המציאות על ידי שפה שאנחנו ממציאים שתרחיק מאיתנו את המציאות ככל שרק אפשר. כנ"ל לגבי השואה. המושג האנגלי, שהוא לא אנגלי כמובן, הוא יווני כפי שכולם יודעים, הולוקוסט, כן? זה קורבן שנשרף כולו, זה משקף את מה שהיה שם? אנחנו מכסים את זה. שואה, מופיע מספר פעמים במקרא המושג שואה, קצת בפירושים שונים, זה לא תמיד אותו פירוש, אבל בעיקר אלה הן קטסטרופות טבעיות, של טבע, של אירועים טבעיים. זה מה שקרה במלחמת עולם שנייה. השם הנכון הוא השם היידישאי, חורבן. זה היה חורבן. אבל מי משתמש במושג הזה היום? הלו, מנסים לחסות כדי שזה יהיה יותר קל לקלוט, לנסות להבין. לנסות להבין? אז אומרים לנו, לעולם לא נדע. איך הם יכלו לעשות דברים כאלה? איזה שטויות. מה זה, רצח ילדים זה דבר שהגרמנים המציאו? ומה עם הרומאים כשהם רצחו את תושבי קרטגו 146 לפני הספירה? כל התינוקות בקרטגו נרצחו מאותה סיבה שהגרמנים רצחו את התינוקות היהודיים כדי שלא יגדלו. 150 אלף תושבי קרטגו נרצחו ובין 25-50 אלף נלקחו כעבדים. זה חדש מה שקרה בשואה מבחינה הזאת? יש דברים אחרים שהם כן חדשים, חשובים ביותר. אבל הסבל הוא אותו סבל, הרצח הוא אותו רצח. אנחנו ביד ושם, אמרתי את זה פה לידידה, אנחנו לא קולקטיביות רעיונית. שומר הצעיר הייתה פעם קולקטיביות רעיונית, אני אף פעם לא כל כך קיבלתי את זה, גם כשהייתי חבר קיבוץ השומר הצעיר, חבר תנועה לא הייתי אף פעם. קולקטיביות רעיונית אין, אבל יש קולקטיביות חברתית. אז כשיבוא חברי הטוב, באמת חברי הטוב, דני מיכמן, אחריי, ויגיד לכם בדיוק את ההפך ממה שאני אומר, אז תזכרו שאנחנו מסוגלים להיות חברים קרובים מאוד ולחלוק בערך על כל דבר שנוגע לנושא הזה. העניין של רצח עם הוא הרי עניין עתיק ביותר. מאז תחילת האנושות זה קיים.
וזה לא עניין של צבע עור, גזעים, זה עוד מושג כזה, כן? הלו, כשפה יש הסתה לאומנית ועודתית, או ההפך, כן? בחברה הישראלית, מדברים על גזענות. זה לא גזענות. זה לא שנאה על רקע של צבע עור, אלא לאומנות וקיצוניות מכל מיני סוגים אחרת. גזענות זה לא. יש גזענות. למרות זה שאין גזעים. כי אנחנו כולנו באים מאותו מקום, כאמור לפני כ-200 אלף שנה במזרח אפריקה, ומשם התפשט המין האנושי, ההומו ספיאנס, עם קצת 5% ה-DNA שלנו זה ניאנדרטלים, כן? אז אם אתם פוגשים מישהו, אז יכול להיות שתחשבו שיש לו קצת יותר אחוז מניאנדרטלים, או קצת פחות אחוז, אבל זה, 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 זה הכלל. זה התחיל להתפזר לפני 65 אלף שנה בערך, כן? קצת לאפריקה וקצת לאסיה ואירופה ואחר כך לאוסטרליה והרבה יותר מאוחר ליבשת אמריקאית. כולנו באים מאותו מקום. השינויים בצבע עור, צורת הגוף, עיניים, שיער, כל הדברים האלה, זה מוטציות משניות או שלישוניות, אין להם שום חשיבות. איש שבט מפפואה ניו גיני שהתחתן עם פרופסור או פרופסורית מהרווארד, הילדים שלהם יהיו בריאים לגמרי. ואנחנו אותו גזע. אנחנו ממציאים את הדברים האלה, ממציאים את ההבדלים האלה על בסיס של הטריטוריה הזאת שאנחנו זקוקים לה. וכששתי קבוצות אנושיות נפגשות בצורה כזאת או אחרת, כיבוש או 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 כניסה אחד לתוך הטריטוריה של השני וכן הלאה, אז יש 5 אופציות. אופציה אחת זה לקבל את הקבוצה השנייה כי זה יחזק אותנו. אופציה שנייה זה להעביד אותם, משום שיש תמיד דברים שאנחנו לא אוהבים לעשות, שיעשו את זה הם, ואנחנו נפקח עליהם. או נעביד אותם ממש, נהפוך אותם לעבדים. אפשרות שלישית זה להגיד להם להסתלק, מה שהם לפעמים עושים ולפעמים לא. אפשרות רביעית זה להרוג אותם, לרצוח אותם. וארבע האפשרויות האלה, יש 5, וארבע האפשרויות האלה, כל אחת לחוט או ביחד, ב-2 או 3 וכן הלאה, בזה עסק המין האנושי מאז תחילת קיומו. אפשר לראות את זה אצל חברנו, אצל הקרובים הכי קרובים שלנו, אצל השימפנזים, שאנחנו חולקים איתם איזה 98% של ה-DNA. אז יש אנשים שלא נוח להם שאנחנו משווים את עצמנו לשימפנזים. אני חושב שלו היו שואלים את השימפנזים, אם הם רוצים שישבו את עדו לבני אדם, אני לא בטוח מה שהם היו אומרים. והם מתנהגים בדיוק כמונו. אותן 4 האפשרויות. כלומר, זה טבוע בנו. אז פירוש הדבר שאי אפשר למנוע רצח עם, משום שההרק טבוע בנו, משום שככה תמיד התנהגנו, לא בדיוק. נאמר כבר פה על ידי מישהו, יש גם צד אחר של העניין. כי מאחר שאנחנו חיות עדר, אנחנו לא יכולים לקיים את העדר בלי שיתוף פעולה, אהבה, סימפתיה, רצון לסייע, כן? ואפילו להציל פרט או קבוצה, אפילו כאלה שאינם שייכים להדר שלנו, תוך סיכון עצמנו. כי באופן אינסטינקטיבי, אנחנו יודעים, זה לא מודע. ישראל, אתה תגיד לי אם זה נכון מה שאני עכשיו אומר, כי פסיכולוג אני לא. אם הדברים ישתנו והמציל יהיה במצב שהוא זקוק להצלה, אז באופן טבעי הוא יפנה למי שהציל לו, למי שהוא הציל, כדי שהוא יעזור לו עכשיו שהוא בצרה. בין 24 אלף
חסידי אומות עולם שהוקרו על ידי יד השם, יש אלפים שזה בדיוק מה שקרה. בדיוק מה שקרה. שאנשים בעיקר במזרח אירופה, תחת המשטר הקומוניסטי, היו במצב נורא, והם פנו לאלה שאותם הם הצילו בשעתו. ופנו אליהם, והם סיוע, והם באמת סיוע, הם באמת עזרו. האם זה מוריד את הערך המוסרי של המצילים? לגמרי לא. לגמרי לא. זה העניין הזה של המוסר, זה עניין פונקציונלי. ויש לזה ערך כשלעצמו. כי אנחנו הופכים את זה, ובצדק, לערך כשלעצמו. מאחר שיש פה ידידה מאוד חשובה מרואנדה, ואני לא יודע צרפתית מספיק בשביל לדבר איתה בצרפתית, הצרפתית שלי זה אוי ובוי, לקרוא אני יכול, אבל לדבר, אז אני אספר לכם סיפור על ולכם סיפור קלאסי על השואה. ילדה בת 13, זה סיפור אמיתי. ילדה בת 13, באים הרוצחים, היא מסתתרת עם המשפחה שלה בבית. ונכנסים לבית, ולעיניה הם רוצחים את ההורים ואת האחות הבוגרת, והיא תוך כמובן צרחות רצה פנימה לתוך הבית, שמה בחדר אחורי שוכבת הסבתא החולה במיטה, והילדה נכנסת מתחת לשמיכה ונצמדת אל הגוף של הסבתא. אז באים אחרי הרוצחים, רואים את הסבתא ורוצחים את הסבתא, לא שמים לב לילדה שמסתתרת מתחת לשמיכה. הם עוזבים את החדר, הילדה קופצת, זה בית חד קומתי, קופצת מן החלון ורצה לאן? למקום הטבעי, לבית של החברה שלה, באותו גיל. ובמקרה לגמרי, הדלת שם פתוחה והילדה השנייה עומדת בחוץ. והילדה השנייה, הראשונה, רצה ליד החברה שלה לתוך הבית, ושם האבא, במקרה. ואבא מיד תופס את המצב, והוא כבר רואה את הרוצח עם כלי הנשק שלו שרץ אחרי הילדה. הוא אומר, מהר, בחצר האחורית יש באר יבשה, 2.5 מטר, תקפצי לתוך הבאר. והיא עושה מה שאומרים לה, היא רצה לתוך החצר האחורית, היא קופסת לתוך הבאר. בא הרוצח, והאבא, ואיפה הילדה? האבא אומר, היא עברה פה דרך החצר, טיפסה בצד השני על הגדר לשכנים. והרוצח רץ, מטפס על הגדר, מחפש אותה אצל השכנים. סיפור קלאסי של הצלה מן השואה, נכון? לא נכון. שמה באטה סמית, היא טוצי. ומי שהציל אותה זה מוסלמי הוטו, שחי, יש מיעוט קטן של מוסלמים ברואנדה, הוא שהציל אותה. זאת אומרת, יש דברים שמשותפים גם בתחום הזה, בין רציחות העם השונות. זה לא בכל מקרה, זה בכמה מקרים יש דברים כאלה. תראו, השאלה היא כמובן מה עושים. בעצם עיסוק ממשי בתופעה של רצח עם היא כמובן למקין והאמנה למניעה והאנשה של פשע רצח העם מ9 בדצמבר 1948, כולם יודעים את זה. ההגדרות, ופה דיברתי על הגדרות, של האמנה, הן, איך אומרים בלשון אקדמית מתורבתת, הן בעייתיות. מאוד. לא אכנס לזה, זה בזבוז זמן להיכנס לזה. אני יכול לעשות את זה, זה לא בעיה. ואז, כמובן, לאן אתה צריך לפנות אם אתה מגלה שמשהו הוא רצח עם? על פי האמנה, אתה פונה לאום.
אבל באום יש כאמור מועצת הביטחון, שזה הגוף היחיד שיכול לעשות דבר מה. אתה פונה לאום בנושא של רצח עם, נו, מזל טוב, זה... הסיכוי הוא קטן. היה. כלומר, היו לפחות 3 מקרים שאני יודע, אולי היו יותר, שהאום באמת פעל, יכול היה לפעול, כי הייתה אחידות דעים בין 5 המעצמות עם הווטו, ועוד מדינות מ-10 המדינות שיש רוטציה של חברות במועצת הביטחון. זה היה, המקרה הקלאסי הוא קניה ב-2007. שם היו בחירות, לא הסכימו, התחיל רצח הדדי של קבוצות האתניות. אבל אף אחד לא רצה את זה, זה לא האמריקאים ולא הרוסים ולא הסינים ולא הצרפתים ולא הבריטים, ודאי לא מדינות אפריקה. כן, יש המון פילים נחמדים, יש תיירות וכל הדברים האלה, כן? וקניה היא גם מרכז מסחרי ותעשייתי בשביל כל מזרח אפריקה. אז אפשר היה לשלוח את קופי ענן, שבדיוק גמר את התפקיד שלו כמזכ"ל האום, והוא נסע באמת לקניה וסידר איזושהי פשרה, היא קיימת עד היום הזה. בקושי, אבל היא קיימת. מקרים דומים היו במצדוניה, בתימור המזרחית, אבל זה נדיר. מ-48, ואתם כולכם יודעים את זה, היו מקרים של רציחות המוניות, קיצוניות, קרוב לרצח עם, רצח עם. לפי האמנה, לא לפי האמנה. ואיש לא מנע את זה. אז הם מדברים על רצון פוליטי. רבותיי, זה שטויות. מה זה נקרא רצון פוליטי? רצון פוליטי זה רצון שהוא חייב לקחת בחשבון את דעת הקהל, את האינטרסים הכלכליים והחברתיים והפוליטיים והצבאיים וכו' וכו' של כל מי שעוסק בזה. אם אובמה או היורש שלו יחליט שיש לי רצון פוליטי, נו אז מה? זה יעזור לך? זה שזה חלק מאפשרות של פעולה בזה אין ספק, אבל כאילו שזה איזשהו מפתח, שזה איזשהו פתרון, לא. היו פה שתי התפתחויות בתחום של ניסיון לעקוף את ההגדרה. זה הוזכר, ואני לא מספר לכם שום דבר חדש. ב-1995 כתבה ברברה הרף ובעלה תדגר מאמר מציני ביותר על רצח מטעמים פוליטיים, חברתיים וכלכליים, בעיקר כלכליים, אבל גם פוליטיים וחברתיים, והיא קראה לזה פוליטיסייד. המקרה הקלאסי היו קולקים בברית המועצות בין 1930-33, 3.4 מיליון רק באוקראינה, ועוד נוסף לזה איזה מיליון, למעלה ממיליון במקומות אחרים בברית המועצות. זה היה רצח מטעמים פוליטיים. פוליטיים כפי שהיא הגדירה את זה. כי שלפני 7 שנים, ברברה וכמה חברים אחרים פרסמו את הערכות הסיכון, risk assessments, לגבי אותה שנה, הם אמרו במקום ראשון, סוריה. שם יש סכנה של פוליטיסייד. כלומר, מאבק בין המשטר ומתנגדיו של רצח פוליטי המוני. איזה שנה זה היה? לפני 7 שנים. היום אנחנו אומרים סכנה מיידית, עם כל הכבוד לידידנו הצעיר רוברט לורד, מיאנמר, בורמה זה סכנה בהחלט, אבל זה לא הסכנה המרכזית. כיום זה אולי ניגריה, אולי מקומות אחרים. אנחנו מחכים להערכת סיכונים נוספת השנה, אולי בתחילת השנה הבאה. פוליטיסייד נכנס לתוך השיח. נכנס לתוך השיח גם בעקבות קוסובו,
המושג הזה של טיהור אתני. אבל יש לזה הגבלה. טיהור אתני הוא חלק של המושג הזה של רצח עם, כאשר הכוונה של מבצע הפשע היא לרצוח, להשמיד קבוצה אנושית כזאת או אחרת, כולה או חלקה. למשל, גירוש היוונים מטורקיה המערבית ב-1922-23, לפי ההגדרה הזאת, זה לא חלק של רצח עם. זה מספיק גרוע כשלעצמו, אבל זה לא רצח עם, כי הכוונה של הטורקים לא הייתה השמדה של העם היווני, אפילו לא של התושבים שהיו שם בחלקם או כולם. הם היו רציחות המוניות, אבל לא הייתה כוונה להשמדה. ואז בא עוד מישהו שהוזכר היום, דיוויד שיפר, מישהו לא היה בטוח מה הוא עושה עכשיו, הוא פרופסור לחוק בינלאומי ב-Northwestern University באילינוי, והוא עכשיו לקראת הסוף של ממשל אובמה מתחיל שוב להתקרב לממשל, הוא היה גם בממשל קלינטון, והוא ב-2007 טבע את המושג, לא טבע את המושג, הרחיב את המושג של זוועות המוניות, או במקור, mass atrocities. ובזה הוא כלל פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות, טיהור אתני, פוליטיסייד וג'נוסייד לפי האמנה. למה? משום שהגבולות בין המושגים האלה הם עמומים. כאמור כבר, הלא זה הפשטות ממציאות. אז ברור לגמרי שהגבולות הם לא ברורים. ולפעמים אתה יכול לשייך את זה לפה ולשם. למה להתווכח על זה? אם אתה אומר mass atrocities ואתה מתנגד ואתה עושה כל מה שאתה יכול כדי למנוע mass atrocities, ממילא אתה כולל גם את המקרים האלה הגבוליים שאתה לא יודע בדיוק איך הדברים האלה מסתדרים אחד עם השני. ובכן, תראו, כשאנחנו מתקרבים לתקופה ממש של היום ואתמול, אז המושגים האלה מתחילים לתפוס, כמו שאומרים אצלנו, תאוצה. מה זאת אומרת? הלא כל העניין הזה של עיסוק ברצח עם מתחיל לא עם האמנה, כי האמנה זה היה איזה תרגיל כזה שחשוב מאוד וכל הכבוד וכל בסדר גמור, בעקבות זה לא קם איזשהו גל של מחקרים, של ניסיונות אקדמיים ובעקבות זה פוליטיים לעשות משהו בעניין הזה. זה לקחת שלאו קופר עזב את דרום אפריקה כי הוא לא אהב את אפרטהייד שם והגיע לקליפורניה ב-1965, הוא התחיל לפרסם את הספר ראשון שלו, אחרי זה ספר שני, ובעקבות זה התחיל לאט לאט התהליך הזה של מחקר, וזה עסק חדש. ולמעשה, עד לשנות סוף ה-70, ה-80, מעט מאוד נעשה. פה ושם איזה התחלות וכו' וכו'. ואז בא גל שהוא בעצם בין 15-20 שנה לכל היותר. כל אחד והדוד שלו עוסקים ברצח עם. זה הדבר המעניין, זה הדבר, כן, המודרני. וזה טוב, אני לא לועג לזה, זה טוב. קצת מאוחר, אבל זה יותר טוב מאוחר מאשר בכלל לא. למשל, ה-International Crisis Group, שנוסדה בעצם, לא חשוב עכשיו כל ההיסטוריה שלו, אבל האנשים המרכזיים היו בעקבות יוזמה של הממשלה הקנדית, היו גארת' אבנס שהיה שר החוץ של ממשלת הלייבור האוסטרלי בשעתו, מוחמד סחלון מאלג'יר
ומייקל איגנטייף מקנדה, והם הקימו גם, זאת אומרת, גם זה נוסד לפניהם, המשיכו לפתח את העניין הזה של ה-International Crisis Group, שהוא באמת קבוצה שמנסה, לא כל כך לעסוק בתיאוריה ובמחקר של ממש, אבל עוסקת באקטואליה של רצח העם, ומנסה לסייע למדינות השונות ולאום בנושא הזה. ואז באה קבוצה אחרת שאני שותף לה, ה-Genocide Prevention Advisory Network, שקם במלון גרמני בבוואריה, 1997, בעצם עוד לפני כן, עסק מקרי פחות או יותר, ואנחנו ראינו מיד את הקשר המהותי שבין שואה ורצח עם. כי היה ברור לנו מיד שמי שעוסק ברצח עם צריך היום צריך להתחיל עם השואה. השואה זה המקרה הקיצוני של רצח עם. אם אתה רוצה לעסוק ברצח עם, אתה חייב להתחיל עם המקרה הקיצוני כדי לדעת יותר ויותר על הדברים האחרים. אתה ממילא לא יכול להקיף את כל רציחות העם, זה בלתי אפשרי. אז אתה מתחיל באיזשהו מקום. ולכן שוב פעם, זה הכל מקריות. מקריות לא מקרית אולי, לא יודע. יוזמה של ראש ממשלת שוודיה דאז, יורן פרשון, ואנחנו הבאנו את הקבוצה האקדמית שסימנה את התוכן של הכנס הבינלאומי על חינוך על השואה בסטוקהולם בשנת 2000. כתוצאה מזה כתבנו מסמך שחשבנו שהוא יקשט את כל סלי ההשפעה של כל הממשלות שהשתתפו בכנס ההוא. זה נהפך אחר כך למשהו שנקרא ה-Stockholm Declaration. ואני כתבתי את זה, כמובן לא לבד, עם סיוע של חבר טוב שלי ועוד כמה אנשים מהקבוצה הזאת, ותקנו פה, תקנו שם, וחשבנו שזה עסק של שנה, שנתיים, זה הכוונה למה אנחנו מתכוונים לעשות עם איזה ארגון שהשוודים יקימו, לקיים את המטריה הפוליטית הזאת לחינוך על השואה עם כל ההשלכות שלה. זה היה מכוון לשנה, שנתיים. זה היה בסיוע קלינטון ובלר, כלומר ארצות הברית ובריטניה, והארגון הזה שהיום נקרא International Holocaust Remembrance Alliance או IHRA, יש לו 31 ממשלות שהן חברות, הוא נפגש כל פעמיים בשנה, הפגישה הקרובה תהיה בראשון בדצמבר במנצ'סטר. לא מומלץ לנסוע בדצמבר למנצ'סטר, כי צריך שתי מטריות ולא מטריה אחת. אני צריך לסיים. כמה? עשר דקות. לא, זה מספיק לי. והארגון הזה קיים, זאת אומרת, הקו הזה נמשך. אנחנו מכניסים את הנושא של ג'נוסייד עכשיו לתוך העירה. הגיוני. זה לא הלוז של העניין, הלוז של העניין זה השואה. אבל כשאתה עוסק בשואה היום, אז אתה באופן טבעי מרחיב את זה לעוד נושאים. אחד הנושאים המרכזיים זה נושא של רצח עם. ואז בעקבות הכנס הראשון הזה, שוב פעם ביוזמתו של פרשון, עשינו את הכנס השני עם 58 מדינות, מניעת רצח עם. טוב, חשבנו, נעשה עוד פעם איזה סטוקהולם דקלריישן כזה וזה יהיה פצצה. אז עוד פעם כתבתי החלטה מפוצצת לגמרי שאף אחד היום לא זוכר מה היא ואיפה היא ומה היא אומרת, זה היה כישלון טוטלי. אבל הכנס היה,
בכנס הזה הודיע מזכ"ל האו"ם שהוא ממנה יועץ מיוחד לענייני ג'נוסייד. ובעקבות זה באה יוזמה נוספת. ב-2005 היה הכנס העולמי World Summit. כל המדינות כמעט בעולם שהקימו את הארגון Responsibility to Protect, האחריות להגן על האוכלוסייה האזרחית. שוב פעם, גארת' אבנס, שהליצנים מאחורי גבו קוראים לו גארת' אבנס, כי הוא רוצה להיות בוטרוס ראלי, זאת אומרת מזכ"ל האו"ם, בינתיים זה לא כל כך הולך לו, אבל היוזמה היא יוזמה חשובה מאוד, בינתיים היא לא הובילה לשום דבר. אבל יש מישהו באו"ם שעובד יחד עם היועץ לענייני מניעת ג'נוסייד, ושניהם עובדים באותו משרד, ויכול להיות שהדבר הזה איכשהו יתאחד, אינני יודע. ואז באה יוזמה של ממשלת שוויץ, של אישה שאני רוצה לדבר, שאני רוצה להזכיר את שמה, היא נרבית אל הכלים, היא באה הנה מדי פעם ופעם. היא לא רוצה להיפגש פה עם הפוליטיקאים, לא עם הישראלים ולא עם הפלסטינאים. שמה מו בליקר, והיא עומדת בראש אגף עצום במשרד החוץ השוויצרי, נותנים לה כסף, הלוואי עלינו. והיא מאז, מה הייתי אומר, 7-8 שנים, היא עוסקת בניסיון ליצור גוף בינלאומי, בין ממשלתי, של מדינות שבאמת מעוניינות בזה. לא על ידי דיבור עם ראשי ממשלה ונשיאים וכל זה, זה עבוד. אלא עם הדרג הבינוני של הדיפלומטים ושל הבירוקרטים הממשלתיים, שהם נשארים במדינות דמוקרטיות או חצי דמוקרטיות או רבע דמוקרטיות, כשהממשלה מתחלפת הם נשארים. היא כינסה כנס ראשון בבואנוס איירס, בסיוע פעיל ביותר ושיתוף פעולה מלא עם הממשלה הארגנטינאית, בדצמבר 2008. זה חזר על עצמו בארושה באפריקה ב-2009, שיתוף פעולה שוב פעם מלא לגמרי של ממשלת טנזניה. אחר כך כנס שלישי ב-2010 בברן, אצלה בבית, כן? ב-2012 בפנום פן בשביל דרום מזרח אסיה. העיקרון הוא פעולה מחקרית אקדמית שתומכת בפעולה פוליטית. הקבוצה שלנו זה לא הקבוצה היחידה, היא מתייעצת עם עוד אנשים. השתתפנו בכל ארבע הפגישות האלה, ואז באה פגישה נוספת של מספר מדינות שמוכנות עכשיו לקחת יוזמה ממש. זה היה בדר אס סלאם, ובעקבות זה היא כינסה כנס גדול, 56 ממשלות באו, בקוסטה ריקה, בסן חוזה. זה היה פברואר השנה. ושמה ביוזמתה, אבל בשיתוף פעולה מלא עם נציגים של מספר מדינות, אזכיר את המדינות, זה לא סוד מה שאני מספר פה. זה שוויץ, ארגנטינה, טנזניה, גאנה, קוסטה ריקה, הולנד, דנמרק, אוסטרליה. הצטרפו לזה אחר כך עוד, ברונדי ועוד. הארגון שקם זה ארגון שאני קצת יהיר, ואני רוצה לומר, הייעוץ שלנו ושלי במיוחד היה לבסס את זה על בסיס לא חוקי, כי אז יש בעיה של החלטות ממשלתיות וכולי וכולי, אל תיכנסו לזה, אלא על בסיס של קונסנזוס בלתי פורמלי, כמו שהאיירה בנוי. העניין הזה של השואה, כן, גם כן בנוי על קונסנזוס ולא על הצבעות. והיא הקימה את הארגון הזה
Global Action Against Mass Atrocity Crimes, געמק. כי כולם הרי אוהבים את ראשי התיבות, כן? אז זה געמק. טוב, זה מסע ומתן, תחילה בין 6, אחר כך בין 10, אחר כך בין 15 ממשלות, זה לא עסק פשוט. ישראל. אבל המגמה, המטרה היא ליצור קונסנסוס בין ממשלות. לפעולה משותפת באום, ליצור לחץ על מועצת הביטחון. כי תעמולה מוסרית לא עוזרת לפתור את הבעיה. היא חשובה רק כשלעצמה. אני מאוד מתלהב מן הדרשות של אלי ויזל. זה נכנס דרך אוזן הקליטה ויוצא דרך אוזן הפליטה. לא עוזר כלום. לא זה ולא דסמונד טוטו ולא כל האחרים החשובים, כן? זה לא עוזר. צריך לבסס את זה על הסכמה, על אינטרסים שבתוך זה כלול אלמנט מוסרי בסיסי. אבל אינטרסים פלוס מוסר, או מוסר פלוס אינטרסים, תלוי איך שאתם מסתכלים על זה. ואז קרה דבר מצחיק, ובזה אני רוצה לגמור. חברינו הבלגים, בעיקר השגריר הבלגי לאיירה, שהיה יושב ראש איירה לפני 3 שנים, ושמו יאן דה בוט, איש פנטסטי. יאן דה בוט מטלפן אלינו, אומר, חבר'ה, אני רוצה שתבואו לבריסל לציון 20 שנה לרצח ברואנדה. יש לנו על מה להתנצל. ואנחנו רוצים לשפר את היחסים שלנו עם רואנדה. ואנחנו נזמין לזה כמובן את כל חברות האום, אבל אנחנו מניחים שיבואו זה 10-12 מדינות, בעיקר אפריקאיות. אתם תבואו ותנעמו את הנאומים שלכם. אז התייעצנו ואמרנו, זה עוד פעם פטפוט כזה, כן? דיבורים. אבל גם דיבורים זה חשוב. מה אכפת? ניסה. בלטינית קוראים לזה, תסלחו לי, מי שלא מבין את זה, אבק לגנה ספיץ'. כלומר, לנאום נאום, כן? וללכת. טוב, שבוע לפני זה מטלפן לנו, זה תמיד שיחות כאלה בינלאומיות, כן, טלפוניות, יאן דה בוט ואומר, חבר'ה, אני לא יודע מה לעשות. תעזרו לי. נרשמות יותר ויותר מדינות, אין לנו איפה לשים אותם. אנחנו לא יודעים איך להסתדר עם זה. זה מתוכנן ליום וחצי. מה אני אעשה עם כל המדינות האלה? אני ממילא כבר הייתי צריך לזכור אולם הרבה יותר גדול. והודיע לי מזכ"ל האום שהוא בא. אז אמרתי לו, תזמין את מו בליקר. אז הוא הזמין את מו בליקר. הייתה נציגה רואנדית, ידידתנו מרואנדה פה תקנה לי את השם שלה, שלא זכרתי אותו בצורה מדויקת. אישה פנטסטית, אחראית על איזה קבוצת אקדמאים בקיגלי. והיינו שם 4, 2 מהקבוצת, בית, חבר שלי, אני, היא ומו בליקר. הנאומים ואחרי זה דיון פוליטי. על מה? על מניעת רצח עם. מי היה חסר שם? בשתי הפגישות האלה, 56 מדינות בצד אחד, ובבלגיה הגיעו 124 ממשלות. מזה 36 ממשלות מיוצגות על ידי שרים, שרי ממשלה, בעיקר שרי חוץ כמובן. מי חסר היה? סין, רוסיה, צפון קוריאה, סוריה כמובן, איראן, לוב, ישראל. זה היה בדיוק בזמן השביתה פה במשרד החוץ. אבל כמובן ישראל הוזמנה, שר החוץ קיבל את הזמנה. מי בישראל בכלל מתעניין בזה? מי מתעניין בכלל ברצח עם בישראל?
כתבתי שני מאמרים להארץ. אתם חושבים שהם פרסמו את זה? מה פתאום? שולה זקן הרבה יותר חשובה. כל הניסיונות בעיתונות פה וכו'. בינתיים זה לא עוזר. אולי זה פעם יעזור, מי יודע. כרגע לא. אבל היה דבר מאוד מעניין. הצד החיובי של העניין. יש לנו בבריסל שגריר. שמו מיכאל רווה. והוא פרנקופון, כן, בלגיה בכל זאת וכו'. והוא כמובן העביר את ההזמנה הזאת למשרד החוץ, לא הייתה תשובה, אף אחד לא התייחס. הוא הופיע שם, בניגוד להוראות, כי לא הייתה, לא רק שהוא לא קיבל הוראה, הוא בעצם קיבל הוראה, אנחנו לא יכולים להתעסק עם זה. הוא אמר, אני לא יכול שבעיר שאני נמצא, ואני פה נציג רשמי של מדינת ישראל, אני לא יכול שלא להופיע. אני לא יכול לדבר, לא קיבלתי שום רשות, שום אישור, שום דבר, אבל לפחות לשבת שם כמו בוק, לא לפתוח את הפה, אבל לפחות שתהיה כתובת ישראל. זה אני יכול לעשות. כלומר, יש מיעוט במדינת ישראל שכן אכפת לו. וזה החלק הזה של דעת קהל וכל הדברים האלה שדיברנו עליהם. לאן זה מוביל? התשובה המדויקת היא, אין לי מושג. הלו, אני לא יכול, אני לא מובליקר ואני לא געמק, אני בסך הכל הזבוב שיושב על גב הפיל. וכמוני חבריי האקדמיים, אנחנו מסייעים ככל שאנחנו יכולים. אבל זה תפקיד של האקדמיים. האקדמיים צריכים להיות ברחוב כשהפוליטיקאים על מגדל השן. ולכן אני באמת מתחילת דרכה של המחלקה פה, של מי שעושה כאן ב... הוראת ג'נוסייד. יאיר ובני וכל השאר, אני חושב שזה מאוד חשוב. אני ביד ושם, בבית הספר להוראת השואה, כל שבוע לפחות פעם, לפעמים פעמיים, מרצה על נושאים דומים. כי הקשר בשבילי, בין שואה ורצח עם הוא קשר מהותי. אני לא יכול לעסוק ברצח עם מבלי לעסוק בשואה. ואני לא יכול לעסוק בשואה מבלי לעסוק ברצח עם. זה נורא נורא קשה. מה צריך איזה מורה, לא חשוב מישראל או מאוקראינה בשבוע הבא? מה הוא צריך לדעת על דארפור? למה שהוא ידע משהו על דארפור? הוא למד את זה בבית הספר? הוא שמע על זה הרצאות באוניברסיטה? אנחנו צריכים לספק איזשהו מינימום של מידע. אנחנו צריכים לשלב את זה בתוך ההוראה. הוראה, לא מוזיאון, לא זה. כי יד ושם נוצר בשביל להזכיר את השואה, לא את רצח העם. ויש לה כל הזכות, יש ליד ושם כל הזכות לדבר על השואה ובמוזיאון על השואה בלבד. בירבן היינו יחד פעמיים, אתה היית יותר פעמים, במוזיאון של הארמנים, שם לא מדובר על רציחות המאחרות. כן, שם מדובר כן, על... עכשיו. כן. בשעתו לא. ביד ושם עכשיו לא מדובר. גם כן. זה עכשיו, משתנה. עכשיו, אבל תראו, אני חושב שזה זכותו של עם שהיה קורבן לרצח עם. לרכז את העניין שלו, ברצח העם של הקהילה המיוחדת הזאת, מבלי לשכוח את האחרות. לטינית אומרים, דיקסי את סלבבי אנימה מאם. דיברתי והצלתי את נפשי.
זה לותר. נמחק את לותר, נשאיר רק את המשפט. תודה. בשם הוועדה המארגנת ובוודאי בשם כל הנוכחים אני רוצה להודות לך, פרופסור באואר, ומקווה שנזכה כולנו לעוד הרצאות ודיבורים.